אני רוצה להבהיר. לעולם לא עוד זה עכשיו. כ-80 שנה אחרי השואה, אחרי הרצח הנורא של 6 המיליונים, שליש מעמנו, שוב קמו עלינו אנשי רשע חדורי אכזריות תהומית. הם טבחו, התעללו, אנסו, חטפו. ואני מבקש לחדד, מתקפת הטרור המחרידה ב-7 באוקטובר לא הייתה שואה. לא בגלל היעדר הכוונה להשמיד אותנו, אלא בגלל היעדר היכולת לעשות זאת. כי הכוונה היא אותה כוונה. הנאצים חתרו לחסל את היהודים עד האחרון שבהם. מרצחי החמאס מונחים על ידי אותה מטרה בדיוק. הם הורגים תינוקות, ילדים, נשים, גברים, צעירים, מבוגרים. הם עושים זאת בלי להניד עפעף. הם חטפו את אחינו ואחיותינו, ועדיין מחזיקים חצי מהם במרתפים החשוכים. אנו נחושים להוציא את כולם, את כולם, מן התופת האפלה הזאת. הן את החיים והן את החללים.